Sono Morana Ties. Shalom. Mi conoscete dallo piccolo e grande schermo come attrice. Però oggi vi voglio raccontare della nostra terra, della mia terra, Israele. בביתן הישראלי באקספו מילאנו 2015, אני אספר לכם על מה שאנחנו הישראלים הכי גאים בו, החקלאים שלנו. נספר על 120 שנה של מחקר חקלאי פורץ דרך. נספר על תגליות והמצאות שנולדו בישראל ושינו את העולם. המצאות שבזכותן יש אוכל על שולחנם של מיליוני אנשים בכל רחבי העולם. ונראה לכם שכשאתה חולה מספיק רחוק, טוטו, אפוסיבילה.